מוסיף להיות קשה מצבו של הפעוט בן השנה מאריתריאה, שנחנק אמש בגן ילדים שאינו מפוקח בדרום תל אביב. אופירה בן שלמה, שלום לך. שלום רומי. עד כמה המקרים האלה שכיחים? אני זוכרת את אותו חודש נורא בשנה שעברה עם 5 תינוקות שנספו בתוך אותם מחסני ילדים, אבל יש גם מקרים כאלה שלא מסתיימים במוות. אני מדברת על פגיעות קשות. כמה מקרים כאלה את מכירה במהלך השנה? לצערנו הרב, אלה מקרים שזה לא אם הם יקרו, אלא השאלה מתי הם יקרו, ואכן עכשיו התוודענו למקרה נוסף כזה. המסגרות הפיראטיות הן מסגרות מאוד מזניחות, מאוד קשות, ללא כוח אדם מיומן, ללא צוות וללא פיקוח, ולכן המקרים האלה חוזרים וקורים. הם מגיעים לתקשורת כשמדובר במקרה מוות או כמעט מוות, אבל הפגיעה בילדים מתרחשת כל יום, כל היום, והילדים האלה גדלים בתוך מסגרות בלתי אפשריות. נסי לתאר לנו את אותן מסגרות ביום-יום. מה היחס בין המטפלות לילדים? איפה מתקיימת הפעילות הזו של הגן? כיום מוכרות למעלה מ-80 מסגרות כאלה. בממוצע יש בכל מסגרת 30 ילדים. מספר המטפלות באמת משתנה. יכולה להיות מסגרת כזו של 30 תינוקות עם מטפלת 1 או 2. הבעיה המרכזית היא בעיה של המבנים שבהם נמצאים המקומות האלה, מבנים לא בטוחים, לא מוגנים לשהייה של תינוקות כל כך רבים במקום אחד. כוח אדם אינו מיומן, אינו יודע כיצד לטפל במקרים כאשר הם קורים ואיזה סוג טיפול לילדים האלה נזקקים. כמובן שגם ברמת הגרייה והתוכן שהילדים האלה מקבלים, לא מדובר במסגרות שמקבלות איזשהו ליווי או פיקוח. אבל כשאותם מקרי מוות עלו לכותרות בזמנו, הממשלה גם עסקה בזה. הייתה החלטה להחריב את אותה מסגרת מפקחת ומדריכה של המסגרות. ה-80 שציינת זה רק בתוך תל אביב, שווה להגיד, יש עוד כאלה מחוץ לתל אביב. חל איזשהו שינוי בשטח, בפועל? זה נכון מאוד. המסגרות שלנו, מסגרות יוניטף, הארגון שאני עומדת בראשו, מספקות מודל שנותן ליווי, הדרכה ובעיקר פיקוח לאותן נשים זרות שמנהלות גנים כאלו. בחודש מרץ, לאחר אותם אירועים קשים, הועברה החלטת ממשלה להרחיב את המודל הקיים ולספק מסגרות כאלה נוספות. מאז, בשנה וחצי האחרונות, נעשים מאמצים רבים והרבה מאוד עבודה סביב הרחבת המודל, אבל הישועה עדיין לא הגיעה, ועדיין לא נפתחו מסגרות חדשות. אנחנו מצפים לכך בכיליון עיניים. מעניין אותי אם מקרה כמו אתמול מגדיל את מספר הפונים אליכם, הישראלים שמבקשים להתנדב או רוצים לעזור באיזושהי צורה בגני הילדים. יש פניות מרובות יותר אחרי מקרים כאלה, וישראלים רבים שומעים על התופעה, מזדעזעים ורוצים לבוא ולעזור. אך בעיניי המצב המשמעותי הוא לא המתנדבים, אלא שאלת זכויות הילדים האלה שנפגעים בתוך הבייביסיטרים, בתוך מחסני הילדים, ולכן יש להמשיך ולפעול באופן מערכתי, ולא רק להישען על כוחות של התנדבות. אופירה בן שלמה, מנכ"לית יוניטף שמפעילה גני ילדים עבור פליטים, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך. מאיה עדן, שלום. שלום. מה מצבו של הילד? אין בשורות טובות כל כך מאיכילוב, מצבו מוסיף להיות אנוש למעשה. הוא הגיע אתמול במצב מאוד מאוד לא טוב, כנראה שאף אוכל, נחנק תוך כדי אכילה. לפעמים שמים את התינוקות האלה בגלל העומס בתוך הבייביסיטרים האלה, בתנוחה מסוימת ואת הבקבוק בהטיה, ואז אפשר להתפנות לכל התינוקות. אני בטח מכירה את התמונות של המיטות אחד ליד השני, ככה ממלאות את כל החדר. אי אפשר לטפל בכל התינוקות בו זמנית. ואני משערת שמקרים של חנק מתגלים מאוחר מדי. נכון, גם תשומת הלב היא בעייתית, וברגע שזה מתגלה, זה בדרך כלל מאוחר מדי. אני יודעת על התינוק הזה שהוא מוצא אריתראי, כמו שנאמר, אבא שלו נמצא איתו בבית החולים, אמא שלו נמצאת עם אחותו שהיא קצת יותר גדולה ממנו. כמובן שניהם הגיעו אתמול במהירות לאיכילוב, כשהם שמעו על זה הם היו בעבודה. כמובן ששעת אחר הצהריים. זאת המציאות כפי שהיא קיימת כרגע בדרום תל אביב, ולהוסיף עוד על מה שאופירה אמרה. מתוכננת להיפתח מסגרת אחת חדשה עד נובמבר השנה. כל האישורים כרגע משיגים אותה ממש בזמן שאנחנו מדברות. כדי לפתוח את המסגרת הזאת, היא אומנם תהיה רק ל-250 תינוקות, אבל זה כבר התחלה וזה כבר משהו, ונקווה שזה ייפתח באמת בנובמבר הקרוב. כן, מתוך כמה אלפים ילדים של מבקשי מקלט. אנחנו מדברים על בערך 3,000 ילדים, 250 זאת התחלה בכל זאת, אבל באמת המצב שם מאוד מאוד רע. תודה רבה, מאיה. תודה.